האם יש חובה להצביע בבחירות לרשות המקומית בכל עיר, גם בערים ורשויות שיש מתמודד אחד, או שהבחירות ידועות מראש? לא. אם אין תועלת, לא חייבים. זה לא מצווה עצמית להצביע. זה מה שנקרא מכשירי מצווה. אין מצווה להטיל ציציות. יש מצווה ללבוש בגד ארבע כנפות. אבל אם יש כבר ציציות, טוב, אז אני אוריד כדי לקיים מצווה להציל. לא, אין מצווה לבנות סוכה. זה מכשיר מצווה. וכן הלאה. אז גם פה יש מצווה להצביע מדין מצוות יישוב הארץ. לבנות את ארץ ישראל כמו שצריך, בטהרה, בקדושה, אבל זה לא מצווה עצמית. אם לא צריך, יכול להישאר בבית. באיגרת כותב הרמב״ם, כל אותן הדברים, דברי הגדה, הן ואין מקשים בהגדה. וכי דברי קבלה הן ומילי דסברה, אלא כל אחד ואחד מעיין בפסוק כפי מה שיראה לו בו. השאלה, האם זה אומר שאין דעות של תורה, והתורה היא רק מצוות מעשיות? תשובה, זה תלוי אלו דברי אגדה. יש דברי אגדה שהם חובה גמורה, ענייני דעות. לא רק זאת, מנה הרמב״ם הוא היחיד, או כמעט היחיד, שבהתחלת משנה תורה כתב מצוות להאמין בזה, להאמין בזה. רשימה של אמונות. ומי שלא מאמין בזה, כופר בפיקורוס, ומין, ולא יודע, כל מיני ביטויים חריפים. הוא כמעט היחיד שמחמיר כל כך. הלכות יסודי התורה. לידע שיש המילואה. שלא יעלה במחשבה שיש שם אלוה אחר. ליחדו, לעבוד, לירא ממנו, לקדש שמו, שלחדש שמו, שלא לאבד דברים שנקרא שמו עליהם, לשמוע ממן אבי, המדבר בשמו, שלא ננס אותו. להידמות בדרכיו, להידבק ביודעיו, לאהוב את זה. אבל יש דברים שאין לנו מסורת מדויקת. כלומר, הפסוקים לא ברורים, לא מבארים את הנושא, ואין תורה שבעל פה. לכן כל חכם אומר מה שהוא חושב.
כמובן לא דברים שסותרים את התורה, מה שהוא חושב. תראה חומש, מאות פירושים. כמובן לא סותרים את התורה, אבל מותר. לתלמיד חכם, נמציא פירושים וסברות וכולו. אפשר להסכים, אפשר לחלוק. אין בזה קושיה. אז זה תלוי, למשל, משנה סנהדרין, עשרת השבטים, חוזרים או לא חוזרים? אומר הרמב״ם, אין פסק בזה. נראה, נחיה, וזה, אנחנו לא יודעים דברים כאלה. רמב״ם, הלכות מלכים, פרק י"א, הלכה ג', אל יעלה על דעתך שהמלך המשיח צריך לעשות אותות מופתים. איגרת תימן, כותב הרמב״ם, ואולם, איך יעמוד משיח באותות המופתים אשר יראו על ידו, יהיו ראיה על אמיתת טענתו ואמיתת יחוסו. אם כן, סתירה. משנה תורה כתוב שהוא לא צריך לעשות אותות ומופתים, ובגרת תימן, ההוכחה שהוא משיח, זה אותות ומופתים. תירוץ ראשון פשוט, הרמב״ם לא חייב, איך אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, ואבי מורי, יש לו רק שיטה אחת. הוא פוסק במשנה תורה, פסק, כללי, נצחי, קבוע, בגרת תימן, זה להציל את היהודים שהלכו שולל אחרי משיחי שקר בתימן, ויכול לגרום נזקים עצומים. צריך לשכנע אותם שהם לא משיח. והצליח בסוף. יש אפילו מרוב הכרת טובה, הוסיפו בקדיש, וחי יכון ויכון וחיי דרבי משה בן מימון. עד כדי כך. ולכן הוא אומר דברים באיגרת תימן שהם לצורך הזמן והמקום, ולא פוסקים על פי מעשה. בבקם הקופלמד, אתה רואה רב עושה מעשה או אומר איזה דיבור, זה לא אומר שזה קביעת הלכה לנצח, כי אתה לא יודע את הנתונים בהם הוא אמר את זה. באיגרת תימן הוא גם אומר, הנבואה תחזור בשנה זו וזו וזו, ולא חזרה. אלא זה לחזק את האנשים. אל תתייאשו, זה תחזור הנבואה. אז יש תמיד להבדיל בין מה שנאמר לדורות ומה שנאמר בנסיבות מסוימות. וזה לא חייב להיות אותו דבר. כמו התורה שהיא לדורות, והנביאים, אומר, קחו לי גוף ל"ו, נקראים דברי קבלה, קיבלו לפי המעשה, הדור והשעה. אז הנביא ירמיהו אומר, לכרות ברית עם בבל ולא עם מצרים. אז עכשיו,
אסור לנו לעשות הסכם שלום עם מצרים, ואנחנו חייבים לעשות עם בבל, עם עיראק. עזוב, זה היה בנתונים האלה, בגלל סיבות מסוימות, אבל זה לא לדורות. יש דברים מדהימים לדורות, לדורות אתה יכול ללמוד שצריך לכרות בריתות. טוב, גם עכשיו אנחנו כורתים בריתות עם האמריקאים וכל זה. אם כן, זה התירוץ הראשון. תירוץ שני יותר עקרוני. הרמב״ם אומר שהמשיח לא חייב לעשות ניסים, אבל הוא לא אומר שאסור לו לעשות ניסים. הוא יכול לעשות ניסים. ואם הוא עושה ניסים, ודאי זה הוכחה. כי הקדוש ברוך הוא לא עושה סתם ניסים לשווא. כמו שכתוב בסוף גמרא ברכות, על אדם בעל גויה, רבי שילל, הניש אותו מכת מרדות, במכות. הוא בא והלשין על השלטון, נתנו לי מכות, כי התחתנתי עם גויה. זה נורא מעליב את הגויים. אמרו לה, מה עשית את זה? לא, הוא בעל בהמה. זה בסדר. אני בעל בהמה חייב מיטה. עשיתי לו הנחה. רגע, יש לך ילדים שהוא בעל בהמה? כן. בדיוק נכנס אליהו הנביא, אמר אני עד. כשיצאו, אמר אותו בן אדם, עביד קודשא בריך הוא ניסה לשקרא? הקדוש ברוך הוא עושה נס בשביל שקר? הוא אמר, איזה שקר? אשר בחר בשר חמורים בשרם. אני אגיד להם מה אמרת עכשיו מסר חמינה. אמר, יש לו דין רודף, הרג אותו. אז הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים לשווא. אז אם הוא עושה נס, אז זה למטרה. אז המשיח לא חייב לעשות ניסים, הוא חייב להקים מלכות ישראל. אבל אם הוא עושה ניסים, ודאי זה משכנע. כל זה גם אמרנו, איגרת תימן, שהיו שבויים על ידי המבולבלים שם. האם מותר לקבל מתנה שניתנת מתוך נימוס? לא נעים, אז הוא נותן לך מתנה. אתה אוכל סוכריות? אפשר לקבל סוכריה? בבקשה. אבל זה לא מכל הלב. כי סופה, הוא מתבייש. אז זה גזל מדרבנן. זה לא גזל מדורית, אני לא חוטב, הוא נותן. יש בגמרא, מרי בר עיסק, שבאו חכמים, והאריס הושיב אותם בגינה, הביא להם פירות. רב אחד לא אכל. למה? האריס, אין לו סמכות. בא בעל הבית, אמר לאריס, למה הבאת להם את זה? היית צריך להביא יותר יפים. הוא לא אכל. למה? הוא אמר את זה משום כיסופה. הוא התבייש. כדי לו, אמר, כן, צריך לתת יותר. אז אם אני לוחץ על בן אדם, שייתן לי משהו, הוא אפילו לא לוחץ, אלא לא נעים לו. הוא נותן, אז לא צריך לקבל. אפילו סעודה שאינה מספקת לבעליה. אני מבקר אצל אנשים, בבקשה השם, אני רואה שמנהיגים, אסור לי לאכול. אז היה רב אחד נכנס, אמרו לו, לא, הרב יאכל. לא, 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 באמת, באמת, באמת. הרופא אסר עליי.
יצא החוצה מול התלמידים. איזה רופא עשה? הרמב״ם עשה. יכול מסעודה שאינה מספקת לבד. אז כשאתם נמצאים במצב לא נעים וצריך למצוא תירוץ, צריך לומר הרופא אמר. הרמב״ם הוא רופא גדול מאוד. איך עושים חשבון נפש? זה אישי? העיקר, לעשות חשבון נפש. מסילת ישרים, חלק ראשון, מה מותר, מה אסור, חלק שני, מה אני עושה, עושה מותר, עושה אסור. אפשר חשבון נפש, אדם חושב על דברים עליונים, נשגבים, דבקות בשם ואיך אני מתנהג, חשבון נפש. יש חשבון נפש על העבר, זה לא בסדר מה שעשיתי. יש חשבון נפש על העתיד, היום מחכים לי מצבים כאלה, איך אני אצא מזה? מה אני אעשה כדי לא לחטוא? אבל חייבים חשבון נפש. איפה כתוב בתורה שחייבים חשבון נפש? תשובה, זה סניף של מצוות התשובה. צריך לעשות תשובה. צריך לעשות תשובה כל יום. צריך אפילו לעשות תשובה אם לא עשיתי עבירה, כי אולי כן עשיתי, ואני לא מודע. כמו שהרמב״ם מלשון הפרקים, פרק ד', לגבי חובת חשבון הנפש, שמשה רבינו, אנחנו הצבנו אותו, ובסוף הוא כעס במריבה. אם היה עושה חשבון נפש, היה רואה שלאט לאט הפיוזים שלו עולים. אולי אדם הוא לא מודע לכך, לכן חשבון נפש. לקח לפני הקרב, תדריך לפני הקרב, לקח אחר הקרב. בספר הזוהר, מרי דחוש בנה, בעלי החשבון. כלומר, לא שהם עושים מדי פעם חשבון נפש, לא, קבוע חשבון נפש. כתוב הכי טוב לפני השינה, כי אז הוא ישן נקי, טהור. ירושלים, ישעיהו פרק א', צדק ילין בה, וביום לא, ביום עבירות, זה, זה, לפני שהולכים לישון, תשובה, ישנים נקי. יש. עושים חשבון נפש לפני שהולכים לישון, לפני שנרדמים. יש שלא יכולים לעשות חשבון נפש לפני שנרדמים, כי אתם יודעים מה קוראים להם לפני שנרדמים? נרדמים. אז צריך לפני דלפני, כמו שאומרים פוסקים. אפשר חשבון נפש בעל פה, אפשר בכתב. אפשר עם החבר, חבר אני פתוח אליו, הוא פתוח אליי, אפשר גם קפוצה, כמו בספר בעלי מחשבות טובות של האדמו"ר רב קלמן, קלמי שפירא. הרבה יהודים היה להם פנקס חשבון נפש, קראו לזה דרכון. כשהוא יבוא לעולם הבא, בבית דין של מה יגיד לך, יש לך דרכון לגננת, הנה הדרכון שלי. ואז ברוסיה היו אזורים, היה צריך דרכון מאזור לאזור. אז השוטר אמר, איפה הדרכון שלך? מה זה, מה זה? זה דרכון לעולם הבא. טוב, בסדר. עבור, עבור. וכן, אפשר לעשות גם חשבון נפש שמחכים. לא יודע מה מחכים. מחכים לשירותים, לא יודע,
מחכים. כשהייתי ילד, פעם דוד שלי, ערב יום הכיפורים, לקח אותי למקווה. והיה תור גדול. אז הוא התעצבן, בא למקווה, נו, מתי? אז בא למקווה, התעצבן בחזרה. מה יש לך לעשות ערב יום כיפור? אמר, ערב יום כיפור, יש לי לעשות תשובה. לקח אותו, זרק אותו בפינה, אמר, תעשה תשובה. בסדר. אז אתה מחכה בתור. לא אמרתי, זה בסדר לזרוק ולצעוק, אבל... יש לך חור, תעשה חשבון נפש. יש אומרים, אם מנסה כל היום חשבון נפש, אני אהיה בדיכאון. אלה ביאורים עמוקים בספר אורות התשובה, שזה נכון שחשבון נפש גורם לדיכאון, אבל זה זמני. אחר כך הוא גורם לשמחה. וחץ הוא גורם לדאבון נפש, גורם, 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 וזה לא נגמר. נכון. זה נכון. אפילו נביא שקר יצור את השמש באמצע רקיע, לא להאמין לו. כי יש עוד תנאים. הוא צריך לומר דברים אמיתיים וטובים והגונים וישרים. אם הוא אומר, מהיום לא צריך להניח תפילין, חייב מיתה. אבל יכול להיות אדם יגיד להניח תפילין, והוא עוד לא נביא. לכן, מה שעושה ניסים, זה לא מספיק. עברתי ממשיח לנביא. איך אני יודע שהנביא הוא נביא? מנבא דברים, וזה קורה. לא מנבא שהיום אחרי צהריים או ירד גשם או לא. אבל יכול להיות נביא שקר, עושה ניסים והוא שקרן. אז איך אני יודע? כי הוא אומר דברים נגד התורה. אז אין מה לדבר. אבל נביא אמת, הוא אומר דברים בעד התורה. אבל איך אני יודע שהוא נביא? לא, הוא אומר בעד התורה, בסדר, אני אשמע. נביא, צריך לעשות ניסים. אבל זה צודק, כשיצאנו ממצרים, אומר הרמב"ם מהלכות יסודי תורה פרק ח', מה שהאמנו למשה רבינו, זה לא בגלל שהוא עשה ניסים. האמנו שהוא הגואל. אולי הוא לא הגואל ויהיה מת אסון. וכי המאמין בגלל ניסים, יש בליבו ספק. אולי זה בכישוף, אולי זה בלט, אולי זה מחשב. הוכחה את המקל לנחש, גם המחשבים עשו. גם דם, גם צפרדע. אז אתה רואה שמחשב יכול לעשות. איך הוא עושה, אני לא יודע. או בלט. טריקים, פטנטים. אז זה נכון. זה לא מספיק שעושה ניסים. אבל צריך שיהיו לו תכונות של נביא. שהוא תלמיד חכם גדול וצדיק גדול וקדוש גדול ויודע כל התורה, מוסר נפש של התורה. ואז... על מה דיברנו? מה הלכות תענית דיבור? האם זה מהערב
ומהבוקר, וכשזה יום שישי, וזה נכנס לתוך השבת, ואם מותר לענות שלום, תשובה. אין דין תענית דיבור. לא בתורה, לא במשמע, בוא לא גמר. לא בראשונים, לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך. זה חידוש של הדורות האחרונים. ולכן, אין לו הלכות. כל אחד יעשה איך שהוא רוצה. תלוי בקבלה. מה שהוא מקבל לעצמו, לילה ויום, לילה ויום, רק יום, רק יום. גם בשבת, מותר לעשות תענית דיבור בשבת, גם. לענות שלום, כן. לא לענות, לא. באוטובוס, נהג עם תענית דיבור. אנשים שואלים אותו שאלות, איפה התחנה, איפה זה? לא באמת. זה לא בסדר. הנזיר היה עושה תענית דיבור כל חודש אלול. והיה אומר לנו להקריא. הוא היה שותק, היינו מקריאים, תקריא פה, מהספר הזה, מהספר הזה. אבל אם קראנו לא נכון, הוא תיקן. אז זה לא היה לו תענית דיבור. זה מוזכר, אני חושב, משנה ברורה פעם אחת, אגב, אני אפילו לא בטוח. אלא ודאי, מה שחשוב הוא לא תענית דיבור, אלא לדבר, אבל לדבר מה שצריך. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? ישים את עצמו כאילם. יכול דברי תורה, תלמוד לומר, צדק תדברו. יש דברים, צריך להיות אילם, ודברי תורה, דברי צדק, דברי חסד, לא צריך להיות אילם. יש במדרש, תחרות, המלך עשה משני חכמים, אחד הוא בעד הדיבור, אחד הוא בעד השתיקה. כל אחד יסביר. בעל הדיבור יסביר, עם דיבורים אפשר לומר חוכמה, לחזק אנשים, חסד, עכשיו אתה, תראה על ידי השתיקה, בראשון אתה מסתירה. הוא טוען ששתיקה זה טוב ודיבור לא טוב. אז שיסביר ששתיקה זה טוב על ידי שתיקה, ולא על ידי דיבור. אז דרך המלך היא באמצע. לא להיות דברן. הרמב״ם אומר, בהלכות דעות, דברי הבל, דברים בטלים. אמרו על רב. מהגמרא, אמר הרמב״ם, אמר הרב, שכל ימיו לא אמר דברים בטלים. הרמב״ם שם הוא לא מספר סיפורים. זה ספר הלכה. אבל זה, הוא כל כך מתפעל. הוא לא יכול לא לספר את זה. כל חייו לא אמר דברים בטלים. כן. בשבת יש עניין לדבר פחות מיום חול? כן, אני לא זוכר איפה זה כתוב. יצריך קדושה. גם הרב סעודה לא דיבר דברים בטלים. כל מילה שהוא אמר הייתה שקולה. פעם מישהו אמר רב אמר ככה, לא אמרתי ככה. ידע כל מילה מה בדיוק הוא אמר. אז צריך, זה כן. וודאי לא לשון הרע ועלבונות וכל שטויות ושקרים, זה אין מה לדבר. אבל הדיבור, הזכרנו לפני כמה ימים, מה שכתוב, לא תרצח. טעם עליון, טעם תחתון, קמץ פתח, כי רוצחים על ידי דיבור. אומר הגר"א, לפעמים אדם רוצח על ידי דיבור, בגלל שהפה שלו פתוח, מדבר, לפעמים הוא רוצח על ידי דיבור, בגלל שהפה שלו קמוץ. הוא סוגר את הפה, מה יצטרך לדבר?
ולומר משהו, הוא לא אומר. הוא אומר להציל מן העוול, או לעודד אנשים וכו'. טוב, אני רוצה לשאול. עד כאן.